שלום, כאן מרדכי. כן. בצגת הזאת אני רוצה להזמין אתכם לבחון אפשרות שהכסף שלכם שווה הרבה יותר ממה שאתם חושבים. אז בואו נתחיל. אז כידוע לכם, הריבית הנהוגה כיום בבנקים, מסלולי החיסכון השונים, מסערית ביותר אם בכלל. בינינו, גם בשעה שאתם מפקידים כספיכם בבנק, אתם יודעים ומרגישים שהרווח הגמול לא יצא פה. איך אומרים העולם? לא מציאה גדולה, לא אגרות מציאה. כדי להמחיש את זה ניתן דוגמה. הפקדתם 100 שקל בבנק לתקופה מסוימת, בשנה לצורך העניין. ה-100 שקל האלה, כוח הקנייה שלהם שווה כרגע, בזמן ההפקדה שלכם, לקנייה של 5 עגבניות ו5 תפוזים. שימו לב מה קורה כעבור שנה בבנק, ובמקרה הטוב. אותם 100 שקלים שהפקדתם, שזה הקרן שלכם, סברו ריבית, כן, של כמה? של 20 אגורות במקרה הטוב. אבל שימו לב, הפתעה. הכסף שלכם עכשיו למעשה קונה פחות. במקום 5 עגבניות ו5 תפוזים שהיו בתחילת השנה, הכסף שלכם עכשיו קונה רק 3 עגבניות ו5 תפוזים. כפי שאתם רואים, הכסף שלכם קונה פחות, איבד מערכו. אם כך, נשאלת השאלה, אז מה עושים? אז באמת חברות הביטוח יצאו ביוזמה מבורכת של פוליסות חיסכון, בהם אפשר להרוויח כסף אמיתי על החסכונות שלכם. מה זה פוליסת חיסכון? זו פוליסה להפקדות שוטפות או חד פעמיות, מהווה מכשיר חיסכון מעולה לכל מטרה וחלום שתציבו לעצמכם. לדוגמה, אתם רוצים לקנות רכב, אתם רוצים לצאת לחו"ל, אתם רוצים לחסוך לעתיד הילדים שלכם. כל יעד, כל מטרה, כל חלום שעולה על דעתכם אתם יכולים להגשים. מה היתרונות של הפוליסה הזאת? הכסף שלכם זמין למשיכה בכל זמן שתחפצו, שימו לב, ללא עמלות, ללא כנסות. תוכלו לעבור בקלילות ממסלול השקעה אחד למשנהו, בלי עמלות קנייה ומחירה, כלל וכלל. דמי הניהול קבועים ללא הפתעות. אתם יודעים מה אתם משלמים. אין תשלום מס על הון שצברתם בסגרת החיסכון, כשאתם עוברים ממסלול השקעה אחד למשנהו, זה אומר חיסכון על הברוטו. הנה דוגמאות לתשואות שהתקבלו מסלולי השקעה שונים בחברות השונות. אגב, הטבלה הזו לקוחה מתוך אתר ביטוח נט של משרד האוצר. אתם יכולים לראות חברות כמו הפניקס, הראל, מגדל, אלטשולר, וכן זה הדרך. כולם אגב אנחנו מייצגים. אתם יכולים לראות תשואות נאות בשנים שבין 2014, תחילת 2014 לתחילת, או השליש הראשון של שנת של 2016. אתם יכולים לראות תשואות נאות שנעות בין 5.5% ל10%, ודאי לא דומה כלל וכלל למה שאתם יכולים לקבל בבנק. בבנק מדובר בשברי אחוזים, אם בכלל. תכלס, אם אתם מעוניינים לראות ברכה בכסף שלכם, רווחים נעים שאפשרו לכם להגשים חלומות ויעדים אמיתיים, צרו איתנו קשר עכשיו, ללא כל התחייבות מצדכם, בטלפון 054-498-2777. אם אתם מעדיפים שאנחנו נתקשר אליכם, הכניסו שם, טלפון ומייל בטופס מתחת הסרטון, ואנחנו נחזור אליכם בהקדם. תודה רבה, ברכה והצלחה.